לגדול בידיים טובות. שבת, שבת, תודה שבת, כמו מלכה ואת הגעת, כי את, כי את כל כך נהדרת, תודה שבת, שבת. ככה זה טוב, סבא? מצוין, רוני, רק תוסיפי קצת בצד. רגע, כמעט שכחתם את הסומסום. בסדר, סבא? בסדר גמור, בסדר גמור. רק כוון יותר על החלה ופחות עליי. טוב, אני רואה שהחלה מוכנה לתנור, אז עוד מעט תהיה לנו חלת שבת. אוף, כמה שאני רעב. אין לי סמור לחכות לחלה של סבא. אז בוא נאכל בינתיים את העוגיות של סבתא. היי, וי, אני נגעתי בעוגה הראשון, אז היא שלי. מה פתאום? אני ראיתי אותה ראשונה, אז היא שלי. כן, אבל אני הייתי יותר זכיס ממך, אז היא שלי. כן? אבל אני חשבתי על הרעיון הזה, לאכול עוגיות, אז היא שלי. אוף, מעצבנת. אתה בעצמך. היי, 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 מה קורה פה? נשארה עוגיה אחת, והיא חטפה לי אותה. רגע, יש לי רעיון, אז אולי תחלקו את העוגיה חצי-חצי. לא רוצה, אני רוצה את כל העוגיה. לא רוצים לחלק חצי-חצי. אוי, לא! אוף! לא נורא, יש לי רעיון. כל זה מזכיר לי סיפור. יש! סיפור! בואו נגיד ש... שאתם אחים. אבל סבא, אנחנו באמת אחים. אז בואו לסלון ונספר את הסיפור על שני האחים. נכדים שלי, אני אספר לכם את הסיפור על שני האחים שמאוד אהבו זה את זה. לפני שנים רבות בכפר קטן גרו שני האחים. לשני האחים היה שדה תבואה גדול. כל שנה הם חרשו, זרעו, קצרו, ובסוף העונה חילקו ביניהם שווה בשווה את התבואה. סבא, מה זה? מה זה? כרגע אמרת שיהיה להם שדה חיטה. אוי, בלבלתי, זה מהסיפור של סבא אליעזר. לאח הגדול, לאח הבכור, היה שפם שחור, וגם היו לו הרבה ילדים, ולאח הצעיר לא היה שפם שחור, וגם לא היו לו בכלל ילדים. בשנה מסוימת, השדה הניב יבול גדול מאוד, ושני האחים חילקו את התבואה ביניהם שווה בשווה. הגיע הלילה, ושני האחים חזרו כל אחד לביתו. ניסה האח הבכור להירדם, אך לא הצליח. חשב הבכור בליבו. לי יש ילדים. יש לי מי שיעזור לי ושמח אותי. אבל לאחי הצעיר, אין לו ילדים. הוא ואשתו כל כך בודדים. הלוואי שיכולתי לשמח אותו. הוא צריך לקבל חלק גדול יותר מהם. אולי אלך להוסיף לו כמה ערמות שיבולים מהחלק שלי. באותו זמן, גם האח הצעיר ניסה להירדם, אך לא הצליח. חשב האח הצעיר בליבו. לי אין ילדים. אני צריך לדאוג רק לעצמי ולאשתי. ויש לנו כל כך הרבה יבול. אבל אחי, כל כך קשה לפרנס את משפחתו הגדולה. יש לו גם אישה וגם הרבה ילדים. זה ממש לא הוגן שנחלק בינינו את היבול חצי-חצי. הוא צריך לקבל חלק גדול יותר. אולי אלך ואוסיף לו כמה ערמות שיבולים מהחלק שלי? וכך, באמצע הלילה, יצאו שני האחים זה לקראת זה, ובאמצע הדרך נתקלו זה בזה. רגע, אתה התכוונת לתת לי את כל השיבולים האלה? כן. גם אתה התכוונת לתת לי את כל השיבולים האלה? כן. ומספרים שבאותו מקום שבו נפגשו האחים, נבנתה העיר ירושלים. הכנתי שתי חלות. חלה אחת לכבוד ארוחת השבת בערב, וחלה אחת קטנה שנוכל לאכול כבר עכשיו. יש! אבל סבא, תן לגיא חתיכה גדולה יותר מהחלה. הוא רעב יותר. לא, זה בסדר. תן לרוני חתיכה גדולה יותר מהחלה. לא, זה בסדר. שגיא יקבל חתיכה גדולה יותר. לא, שרוני תקבל. לא, שגיא. ילדים, ילדים, אולי פשוט נחלק את החלה שווה בשווה.
רעיון טוב, תחלק חצי חצי. מה פתאום חצי חצי? לא חצי חצי? מה פתאום? שליש, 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 גם אני רוצה חלק. גיא, אנחנו עוד לא מוכנים. עוד לא התלבשנו יפה לכבוד השבת, עוד לא התקלחנו, עוד לא הסתרקנו. לגבי התסרוקת, רציתי להתייעץ איתכם. תגידו, מה יותר מתאים לי? שביל באמצע או שביל בצד? ערב יום שבת, שעה 5-6, וכל אחד כמעט שוב מתחדש. בכל שבעה ימים, המקלחות שרות, המים שוב חמים בצינורות. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד. איזה ניקיון בסדר, איזה יופי של מקצת. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד. איזה ניקיון בסדר, איזה יופי של מקצת. לא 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 לא, שביל באמצע, שביל בצד. רוצים לצפות בפרקים נוספים? לשיר ולהציג איתנו? לחצו כאן. להרשמה לערוץ? לחצו כאן.